קרני אות הבריות והבטחתו על ידי נביאיו מתנוצצים לפנינו עתה גם מבין חשכת ערפל, בניצוצות דקות אבל מבריקות, לאות נאמן, כי עוד יהל ויזרח שמש התורה, בנוגה ברק זרחו. הלא הנה ההתפעלות והתרגשות העדינות המתרוצצות ומתנוצצות עתה בליבות רבים, וכן שלמים משלומי אמוני ישראל, נדיבי עם אלוקי אברהם, בהרבה מושבות בני ישראל. כל אחד ירחש לבבו טובה הרבה להרמת קרן התורה, לא באומר ודברים, כי אם במעשה ובפועל אשר יישאו פרי לאורך ימים, וכולם למטרה אחת קולעים. להקים בערי ישראל במושבותיהם את אוהלי התורה על מכונם, להחזיק בידי לומדי התורה אשר ברכה, גם כי יעשו חיל בלימודיהם בש"ס ובפוסקים, ויהיו מוכשרים להורות דבר השם בשאלות איסור והיתר, ולעשות אוזניים לתורה בפלפולה דאורייתא, עד יגיעו למטרתם לעלות על במותי התורה. מבצר התורה, בית המדרש חברון, היכל יחזקאל, המקום אשר כל התורה והתפילה נשמעים בו, יומם ולילה לא ישבותו. המלאי פרנסה ואברכים, ויושבים פה ולומדים כל בוקר בשקיעות עצומה, מורה רש"י טייסוס בעיון, זה מקבל משמעות חדשה למושג מקום שמגדלים בו תורה ותפילה. יש תחושה שכל העול הגשמי יורד, וכל מה שנשאר זה רק העול הרוחני. גדלס, מושגים של רוממות, מושגים של דיבוק חברי. יש פה תורה מהבוקר עד הבוקר. 24 שעות אפשר לבוא, ללמוד כאן. נהנים מאוד מאווירת הלימוד. זה מקום שכבר אי אפשר לעזוב אותו. כוללים, מסגרות לילדים, ישיבות בין הזמנים, שיעורי דף היומי, שיעורי הלכה ומוסר, מכון להוצאת כתבי תורה, מהלכים, מפעלי צדקה וחסד. בית גדול שמגדלים תורה ותפילה. חברון זה לא מקום, זה רעיון. זה הדבר הראשון שעולה לך כשאתה רוצה להתעלות ברוחניות. כמו שכל בן אדם בכל פרט ופרט בגוף שלו הוא מרגיש שהוא חי, המקום פה, בכל פינה יש פה את החיות. זה האווירה הסוחפת, צלילי הלימוד שמושכים במיתרי הלב ושואבים אותך אל עולם הרוח האינסופי. עניינים מתוקתקים, הכל פה מאורגן ברמה הכי גבוהה, שזה בעצם רואים כמה זה מושך אנשים מבחוץ לפה. יש פה לימוד כל היום וכל הלילה. אני חושב שהמילה חברון זה מלשון בחירה והרחבה.
באופן אישי, אני מגיע פה עם הבן שלי, הוא תמיד נכנס, תמיד יש לו ספר, תמיד יש לו מה ללמוד, תמיד יש לו מה להסתכל, הוא אף פעם לא מסרב לבוא לפה, בשבילו להגיע לפה בכלל היה. המקום פה הוא מקיף בעצם את האדם, מקיף אותו מכל הבחינות. אין רגע דל, כל רגע מקבל משמעות חדשה בחיים. חגים, ימים טובים, שבתות, וסתם ימים שבשגרה ימי חול, נהפכים להיות ימים מלאי משמעות. מגדלים, המקום גדל, הפעילות גדלה, וככל שהמקום גדל, גם ההוצאות הולכות וגדלות מיום ליום. בואו להשתתף, לסייע ולקחת חלק בתורה, בתפילות הרבות ובזכויות של הבית הגדול הזה, בית גדול שמגדלים בו תורה ותפילה. היום זה ההזדמנות, תנו לבבכם. בואו נצטרף לזכויות הרבות ונושיט יד למען הבית הגדול הזה. בונאי, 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 בונאי חב